24 שעות של אוכל מברול סטארס. אוקיי? אז האתגר מתחיל עכשיו. בואו עכשיו נהיה בברול סטארס. אני אראה לכם. עכשיו שעה 10:07. אני אראה לכם, אפילו אתקרב רגע קצת למצלמה. 10:07. עכשיו, אנחנו ניכנס לברול סטארס ונבחר אוכל שנרצה לאכול. אני אראה לכם. אוקיי, יש לנו כאן את הדמויות. שתדעו, אני שחקן ברול סטארס עם 15,000 ויים. אוקיי, אז יש לנו פה את ריקו עם ביצים. איפה הסקין הזה? הנה. ריקו עם ביצים. ריקו עם ביצים, ואפשר להכין בביצים חביתה. אז אנחנו נאכל ארוחת בוקר חביתה. אז אנחנו עכשיו הגענו לבית של תמר, שאנחנו די שכנים, אז אנחנו ברגל. אז אנחנו מכינים חביתות, כי הגז אצלי בבית לא עובד. אוקיי. שים את זה פה. ואז תקחי עוד מחבת בשביל החביתה שלנו. לא צריך, זה אותו מחבת. אוקיי. אבל את יודעת להחליט? אוקיי, סביב את זה. סביב. אני מפוצצת. לא, זה שלי. לא נורא. נו, מה? תמר, תבני. אני גם לעשות את זה משהו. תמר. טוב, אז קיצר נחזור לכם שנסיים להכין את החביתות. אוקיי, אז אנחנו סיימנו להכין את החביתה. תמר רצתה אותה קצת צרופה, ואני רציתי אותה פחות צרופה. אז ברור אותם 3-4. אז אנחנו נסיים לאכול ונחזור אליכם. בתיאבון לכם. אנחנו הגענו לרמי לוי בבאר. אוקיי, יש עוד עבודת הכתיבה בחולפות, ואנחנו נצטרך לא לעבוד לכם. אז אנחנו לוקחים חמשיצים בגלל שיש סכין לבאז, שנקרא פאזט, שיש לו רבה חמשיץ. אז ניקח ויש גם את הסכין של ריטה, שבו בורי. אז ניקח חמשיצים בורי. טוב, אני אעשה מגיע לבית. לא אפשר, יש לי אנשים שם. לא יודע להפיל אותם. אוקיי, זה הסכין שלי. זה קיצוני. אז פתחנו דרכוני גומי בחמצות כמו שיש בברולסטארס. ועכשיו אנחנו נלך לקופה לשלם. ואז ניתן את זה איתכם. ניתן את זה ביחד איתכם. מה, לא, אין לכם עגלות? לא הבנתי. אז אנחנו קנינו כבר את החמצות ואת המלא גורים. אז עכשיו אנחנו ניתן את החמצות עכשיו אני יודעת אבל אחרי זה פה. רגע, חכה. אנחנו נצלם לכם שנגיע לארוחת צהריים. יאללה, ביי. אנחנו עכשיו
בתיאבון. היוש. עכשיו אנחנו בבית של תמר. רצינו להגיד לכם רגע משהו קטן. התבלבלנו. בוולוג שאכלנו את ארוחת צהריים, זה היה בעצם ארוחת מעבר. נכון, שזה היה ממש עכשיו. ואנחנו עדיין אומרים לכם מה אנחנו נאכל לארוחת צהריים באמת. אתם תראו שאנחנו נגיע לשם. נכון. אנחנו גם נעדכן אתכם שאנחנו נהיה בדרך. לא בטוח אבל. עכשיו אני רוצה רגע להביא איזו הוכחה שתראו שכל מה שאכלנו ובזמן שהייתה עבודת תחזוקה היה מברול סטארס. נכון. אני אביא את ההוכחה ואחזור. אוקיי, אז ההוכחות פה בידי, זה הטלפון שלי אם אתם לא יודעים. נו, תכנס לניטה. הסקין הראשון הוא של ניטה דובור גומי. שאכלנו גומי. הסקין השני הוא של באז. עם החמצוץ בפה. עם החמצוץ בפה. אני אראה לכם. הנה, חכו. החמצוץ זה הלשון. נכון. ויש את הסקין של לו. שהוא בעצם ההמבורגר והצ'יפס. הבורגר והצ'יפס. כי יש כאן צ'יפס וכאן בורגר. והוא גם עם גבינה כמו שאני אכלתי וחסה וזה ועגבניה. אנחנו יכולים לאכול את זה. ועכשיו אנחנו צריכים להגיד לכם עוד משהו קטן. אנחנו בזמן ארוחת הצהריים שלא צילמנו שאכלנו, מצאנו את עצמנו במצב שאין לנו מים לידינו. נכון. היינו כל כך צמאים. והיינו חייבים לשתות קולה. לשתות קולה וענבים. זה לא היה משהו שהתפס אז לא היה לנו משהו. אבל זה רק פעם אחת, ואם אין לנו מים לידינו, אז אנחנו חייבים לשתות. כן, כי זה יכול להיות צמיעה ולפעמים אתם יודעים. כן. לא אסביר על זה לעומק. טוב, אז אנחנו נעדכן אתכם, או שאנחנו נהיה בדרך אולי. לארוחת צהריים אולי, ושאנחנו נהיה שם בטוח נעדכן אתכם. אז ביוש. אוקיי, אז אני ותמר עכשיו הגענו לפיצריה והיא ממש שם. אנחנו פה בכרמים. אנחנו עכשיו נראה לכם את ההוכחות שיש באמת פיצה בזה, בברול סטארס. עכשיו נראה לכם ההוכחות. הנה, אש תנור פיצה. אז עכשיו אנחנו הולכים לאכול פיצה ואנחנו נעדכן אתכם שהיא תגיע. הגיעה הפיצה, אנחנו רוצים לאכול, שמנו כבר את הבלינים, אנחנו מוכנים לאכול, בואו ניתן את זה איתכם. 3, 4 מאוד. יופי. עכשיו תמצא. הנה, קפקייק דרי. אבא, אנחנו צריכים קפקייק, כי זה מברול סטארס. איפה יש קפקייק, תמר? בדיוק פה. תביאו. הרגו אותי הברול סטארס האלה. לא יכלו להמציא משחק של ברביות עם קוקיות. כמה זה עולה הדבר הזה? 55. שוד. לאור יום, אבל זה טעים, אין דברים כאלה. אוקיי, אז הקפקייק שלי. טעימה עטיפה? טעימה? הוא לא הוריד את העטיפה. זה עם ריבה בפנים. זה עם ריבה בפנים. כן, הוא את העטיפה לא הוריד. אבל בסדר. זה טעים? הנה, עם העטיפה אוכל. טעים העטיפה? הריבה בסדר. הריבה בסדר. כן. בבקשה. מהגומי. איך הגומי? הוא אוכל את היד, לא את הקפקייק. הקפקייק? אוקיי. עכשיו אני אוכל את הקפקייק. לא!
אכלו לי את הראש עם הברולסטר הזה, אכלו לי אותו. תעצרי. אין על ברולסטר. אין על ברולסטר בחיים. הרגתם לי את החיים, ברולסטר. מו, גם אתה יצאת מו. מה עם איה? לא יוצא? זה קוקוריז מתרנגול, מה איתו? תעצרי.